שלום, שמי אורית סלומון, אני קוסמטיקאית בכירה. אני מורה ומרצה בתחומי הקוסמטיקה, ואני בעלת תואר סידסקו, שהוא התואר הבינלאומי הגבוה ביותר במקצועות הקוסמטיקה. הקליניקה שלי נמצאת במרפאה לרפואה משלימה ברעננה באזור התעשייה. אני מביאה לתחום הקוסמטיקה הרבה מאוד ידע רפואי, הייתי אחות מעשית בעבר, ואכן אני נעזרת בידע הזה ובמקורות המידע שלי לתת פתרון ולהבחן נכון את המטופלים שמגיעים אליי. לצד הטיפולים הקוסמטיים הרגילים שאני מציעה במכון, אני מתמחה בטיפולים באקנה, הן בבני נוער והן במבוגרים. אני גם מתמחה בטיפול בנימי דם שמופיעים על אור הפנים, הטיפול הזה מתבצע על ידי טכנולוגיה של IPL. עם הזמן, בשנים שאני עובדת, פיתחתי שיטות מאוד ייחודיות לטיפול בכפות רגליים, ומגיעים אליי מטופלים מכל הארץ שמפנים אליי אפילו אנשי מקצוע אחרים, לטפל בכף הרגל, ובמיוחד בפטרת כף הרגל ובפטרת הציפורניים. גם כאן אני משלבת את הרפואה ואת הקוסמטיקה להביא לפתרון מושלם. במכון שלי אני מטפלת גם בהסרת שיער. אני עובדת עם מחט חשמלית, אפילציה, שזו השיטה להסרת שיער לצמיתות. אני גם עובדת עם מכשיר IPL, אחד המתקדמים בשוק, עם ראש קר וקפוא, לטיפול נוח ולא כואב, עם תוצאות ארוכות טווח ומוכחות. בהסרת שיער אני נותנת שירות גם לגברים וגם לנשים בכל אזורי הגוף. גם כאן התוצאות הן מאוד מאוד טובות. אני מזמינה אתכם אליי לייעוץ חינם ללא מחויבות, בו אבחן את האור שלכם ואתן לכם תוכנית הטיפולים הטובה ביותר. וכן, גם גברים, אני לא נושכת, אתם מוזמנים אליי גם כן לייעוץ להסרת שיער ולפנים שלכם. בואו, הקפה כבר מוכן.